פתחת עם אולי מי אני, ואנחנו ממש רגילים בעולם הזה להגיד מי אני, להגיד את השם שלנו, ואולי באמת איזה תואר יש לנו, ואיפה אנחנו גרים, כמה ילדים יש לנו, אבל מי אנחנו, והתחלנו עם זה במדיטציה, זה משהו הרבה יותר רחב והרבה יותר גדול. בשבטי אדמה, השלום שלהם זה לאן אתה שייך. ולא פלא שיש היום כל כך הרבה בדידות בעולם, כי בעצם מי אני לא קשור לטייטלים חיצוניים, אלא למשהו פנימי. כשהוא קשור רק לטייטלים חיצוניים, אז ברגע שהדבר הזה נלקח, אם אני מתגרש, או אני נעקר מביתי, או אם אני עוזב את הארץ, אז בעצם הזהות שלי הולכת איתי. יש איזה שבר מאוד גדול, אנחנו מכירים את זה מהשנתיים האחרונות. אבל אם אני באמת שייך לעולם הזה, ואם אני יודע שאני 70% מים ואני אדמה, ואני אבק כוכבים, ואני עשוי מאותם מינרלים של כל דבר, והאני לא נגמר פה, אלא הוא משהו רחב יותר, והוא קשור בעצם לאיזושהי מהות ייחודית שאיתה אני הגעתי לעולם. בהרבה מאוד קהילות ובהרבה מאוד שבטים ותרבויות עתיקות, ברגע שהילד היה מגיע לעולם היו שרים לו את השיר שלו שקשור למי הוא, או היו זקני השבט יושבים ומסתכלים מה האיכויות הייחודיות של אותו ילד, מזכירים לו את זה שוב ושוב, או נותנים לו שם, כמו מחבר בין העולמות, או הרואה למרחקים, או הטווה חוטים, ובעצם מגיל מאוד מאוד צעיר, הילד הזה היה הולך עם המהות כשם, או כתפקיד שהקהילה זקוקה לה. מה קורה היום כשאנחנו עם הזהות ואין לנו תמיד קשר למהות? לפעמים צריך משבר, והמשבר בהרבה מובנים זאת הזמנה, לפחות בטבע, כל משבר שיש בטבע זאת הזמנה לצמיחה ולגדילה. כשהזרע בוקע, זו הזמנה לגדילה. כשהקונחייה של הסרטן הוא לוחץ והוא צריך לגדול, אז הוא מתפרק. כשהזחל רוצה להפוך לפרפר, אז הוא בעצם מתפרק כזחל. זאת אומרת, הדבר הזה תמיד קשור במשבר. אצלנו בהתפתחות האנושית, המשבר הזה נקרא חניכה, ובכל תרבות בריאה היו את זקני השבט שהיו מלווים אותנו לתוך חניכה כדי להבין בדיוק מה המהות האמיתית, מה המתנה הגדולה ומה התפקיד שהוא בעל הרבה מאוד משמעות לקהילה. כשאין לנו היום את האלדרס או אין לנו את המפת דרכים הזאת למי אני במהות שלי ואיך אני מתחבר למתנות ולאיכויות הייחודיות שלי, אז אנחנו בודדים קודם כל מעצמנו, מהמהות, ממה שמחיה אותנו, וגם אנחנו לא תמיד מרגישים שיש משמעות לחיים שלנו. הרבה אנשים מגיעים אליי לקליניקה ואומרים אם אני אקום או לא אקום בבוקר, זה לא ממש ישנה לאף אחד. אז אנחנו פיתחנו בדרכים לדעת, תהליכי חניכה, ממש יוצאים אל הטבע, כי שם קצת יותר קשה להחזיק את הפרסונה ואת הזהות, ומהר מאוד הדברים האלה מתפרקים, וכשיושבים סביב המדורה ביחד, או הולכים ביחד, בין אם זה בגשם ובין אם זה בחול, אז יש משהו שפוגש, משהו שיותר פנימי, יותר אותנטי, וזה לא משנה מאיזה רקע סוציו-אקונומי, או מה המצב המשפחתי שלי, שם אני יכול להתחבר באמת למה שבסיסי, ומה זה אומר להיות בן אנוש. תהליכי החניכה האלה, כמו המשברים, הם הדרך שלנו להיפתח ולגלות מה שיש מתחת לרובדים החיצוניים, ולהתחבר למקומות האלה. אז זה הזמן לשאול את עצמנו, אנחנו במשבר מאוד גדול, והמשבר הזה הוא גם הזדמנות. בתנ"ך לכיסא היולדת קוראים משבר, יוסף ירד למצרים לשבר
את הרעב, כי שם זה מחסני התבואה. יש המון הזנה בתוך משבר ברגע שאנחנו קולטים אותו ככה. אז את דיברת על איך אנחנו יכולים להפחית את הכאב, זה גם state of mind, מה התפיסה שלי לגבי זה, ואם אני מבין שהמשבר מזמין אותי לגילוי, אז אני יכול לשאול מהם באמת הערכים שלי, מה מקודש לי, מה טבעי לי ומה משמח את ליבי. והתשובה לארבע השאלות האלה היא תמיד קשורה למהות של מי אני ברובד העמוק. תודה. תודה רבה לליה, שממש מצביעה לנו על המהות שלנו, מצביעה בעצם על התהליך שאנחנו צריכים לעבור, בעצם מהטראומה להבין מי אני אל האושר.